את שומעת משהו? כי אני לא. להאריך בשנתיים. את לא שומעת מהמחשב, נכון? את רגיל? את שומעת? היי, שלום לכל מי שהצטרף. אנחנו נמתין כ3 דקות עד שניתן לעוד כמה אנשים להצטרף ונתחיל. עכשיו, תמונה הקורנת שאנחנו משתמשים בה אצלנו בזיהוי הפנים מבחינה מדעית. רצינו להתפנש, וביקשנו להגדיר. עכשיו, תיבת החיפוש, אתם רואים את הפוסטה, אין לי פה פשוט אנימציה, זה משהו מבטקאם ואין לי כבר את המקום. הרבה מהראש. אני אגיד, יש לנו איזושהי פתרון חלופי לדבר הזה? לראות לעשות את זה שבוע הבא. יכול להיפגש. Еще сразу подскажи. Может, ты кому-то продолжаешь כן, כן. גם אני סבור ככה, אבל בוא נשמע אותם. כן, מאוד. בסדר, מה מצא? כן. אני במשרד, אני יכול לצאת. תגידי מתי. אתה הגעת, אז אני רבע שעה שם. אני יוצא מפה. Right. אבל הכל סגור.
היי. טוב, אני לא רואה את כל מי שכאן, אבל תודה לכל מי שהצטרף. אנחנו נתחיל, נראה לי שנתנו כמה דקות לכל המאחרים. אז בגדול, אנחנו נעשה את זה ככה, המצגת היא ממש קצרה ועניינית. כשאני אסיים, אנחנו נפתח את זה לשאלות, משהו שלא היה ברור, לא היה מובן, או כל דבר אחר. אני בחרתי להציג לכם את זה, אמנם זה אמור להיכנס לתוקף ב1 לינואר 25, אבל זה ישפיע על דברים שנמצאים בתכנון עכשיו או בבנייה. אני צריכה שתשנו את התפיסת מחשבה בכל העניין בהקלות, על מנת שיהיה לכם גם קל ותדעו לאן אתם נכנסים. אז קודם כל, התקנות התכנון והבנייה מבטלים את ההקלות וסטייה ניכרת מתוכנית, זאת אומרת שכל הפרק של סטייה ניכרת שאתם מכירים בספר התקנות מתבטלות. זה נכנס ב1 לינואר 25. נכון להיום יש לשר הפנים סמכות להאריך בשנתיים, אבל כרגע אין שום הערכה ואין כוונה גם להאריך. מה זה ביטול ההקלות? זה נובע ממספר דברים. מטענות שהליכי הרישוי שכוללים הקלות הם ארוכים בממוצע, פגיעה בוודאות תכנונית ועיכוב בהליכי רישוי, ההליך לא יעיל ומייצר עומס על המערכת, והתהליך עוקף תכנון, שזה אומר שמגרש בודד לא מתאים לתכנון הכוללני של אותו מתחם. אם זה מבחינה, אני אתן דוגמה, רוצים מתחם של גגות רעפים, ואז ההקלה מייצרת גג שטוח, וזה לא תואם את התכנון. זה כזה רקע כללי. ביטול ההקלות הביא למצב של שני דברים. יש את ביטול ההקלות, ויש תקנות סטייה מתוכנית. זה שני דברים שעכשיו, זה שני פרקים, שמחליפים את תקנות סטייה ניכרת, ואני אפרט לכם את זה, מה מתחיל, על מי חל, כדי שזה יהיה ברור. כל ההקלות הכמותיות שאתם מכירים, תוספות שטח, יחידות דיור, קומות, הכל מתבטל. מצמצמים את ההקלות המותרות. יש הליך חדש, שנקרא ביטול תקנות. רק שימו על שקט בבקשה. חברים? חברים, מישהו? ביטול תקנות סטייה ניכרת ותקנות חדשות, שזה מה שמותר, ההקלות, ורשימת נושאים בהם ניתן לסטות מתוכנית. אנחנו נתחיל עם הרשימת ההקלות. יש רשימת הקלות סגורה, זאת אומרת שלא ניתן לבקש הקלה אחרת, להמציא הקלות או כל דבר אחר. רשימת ההקלות הסגורה הזאת מתעסקת בביטחון ונגישות בלבד, בכל מה שאני אפרט לכם. בנייה מעבר לקו חזית בהתאם לקו של רוב הבניינים באותו קטע רחוב בין שני צמתים, זה תקנה אחת שתהיה קיימת. חריגה מקווי בניין לטובת ביתן שמירה, תוספת ממ"ד ומקלט, תוספת פיר או מעלון. לדוגמה, אני אתן כאן התייחסות לזה. יהיה מותר להוסיף פיר ומעלון מעבר לקו בניין, אבל אם עד כה היה תקנה שנותנת 5% שטחי שירות, היא כבר לא קיימת. זה אומר שגם הפיר או המעלון צריכים להיות תוך הזכויות הקיימות. תוספת מדרגות וכבשים בלתי מקורים המשמשים ליציאת חירום, מתקן עזר לטיפול או ניטור סביבתי, למשל טיפול בשפכים, אוויר, קרקע מזוהמת, תוספת חדר לאחסנת מכלים או מכולה לעצירת השפעה. עכשיו, יחד עם זאת, גם שימו לב שאין פה הגבלות לחריגה מקווי בניין, וזה ניתן לתכנון ולשיקול הוועדה, מהנדסת הוועדה, לראות שזה משהו שלא פוגע בסביבה. בית שימוש נגיש, מעלון או הרחבת יחידת אחסון לצורך התאמת נגישות. אני הוספתי לכם פה מה זה יחידת אחסון. יחידת אחסון זה בתקנות הנגישות, שברגע שיש יחידות אחסון קיימות, כמו בבית מלון,
צימרים ורוצים להפוך אחת מהם מתוקף הנגישות ליחידת אחסון מיוחדת, אז ניתן לבקש את זה בהקלה. שינוי במספר הבניינים במגרש המותר לפי תוכנית בקרקע שאינה בייעוד מבנה ציבור בלבד. זאת אומרת שאם יש תוכנית בינוי מחייבת עם מספר בניינים שהם לא מבני ציבור אלא מבנה מגורים, לא ניתן לשנות את זה מלבד תוכנית. צמצום מספר מקומות החנייה שנקבעו בתוכנית בהתאם לתקנות התקנת מקומות חנייה. מה זה? יש תקנונים שקבעו את תקן החנייה 1:1 או 1:2, ואז זה לא תואם את תקן החנייה של אותה עיר או הנחיות מרחביות שקבעו לחנייה, אז ניתן לבקש על זה הקלה. הקלה נוספת ואחרונה זה הקמת כבש או מעלון משופר במדרכה ציבורית לצורך הסדרת נגישות. כן, ירין, אפשר כן, על מיוט בבקשה? ירין, אתם יכולים לסמן אצלכם כאוסט. בוא נראה. תגידי לו שיעשה מיוט את הכל בינדר, ואז יהיה יותר קל. הקמת כבש או מעלון משופל מדרכה ציבורית לצורך הסדרת פתרון נגישות לאדם עם מוגבלות במקום ציבורי או בבניין מגורים קיים. על כל התוכניות הקיימות, לא משנה מתי הם הופקדו, מתי הם אושרו, זה חל על כולם. ההליך מתבצע כמו שאתם מכירים, במסלול הקלות, פרסום, התנגדויות במידה ויש, דיון בוועדת משנה, כל ההליך הזה לא השתנה. מה שהשתנה זה רק מה אתם יכולים לבקש כהקלות. עכשיו החלק היותר מעניין. תקנות חדשות סטייה מתוכנית גמישות. אמנם התקנות סטייה ניכרת בוטלו, אבל נתנו מרחב לסטייה מתוכנית שקוראים לה גמישויות, על כל מיני דברים שיהיה מותר לעשות, ללא הקלה, לא מבקשים את זה בהקלה. סטייה של עד 7% מקו בניין צידי או אחורי, זאת אומרת שפה מתבטל 10% שאתם מכירים, 30% בקו אחורי ללא פתחים, כל הדברים האלה מתבטלים. תקנה 5 זה סטייה של עד 5% בשיעור התכסית המותרת, זאת אומרת שפה התכסית מוגבלת, לא ניתן עד קווי הבניין, כמו שיש טבעות שלו, או אם אתם מבקשים הקלות, 5% ממה שמותר. סטייה מיד נפח ניהול הנגר שלא תעלה על 10% מהיעד שנקבע בתוכנית. סטייה בשימוש משטח עיקרי לשטח שירות. שימו לב שפה לא מצוין כמה או יש הגבלה, זה נתון לשיקול הוועדה, בהתאם לתוכנית. לדוגמה, חסר לכם שטח שירות למחסן, אז ניתן לקחת מהעיקרי לשירות, עד שכמובן כרגע פועלים לאחד בכל הטבעות החדשות, שהשירות והעיקרי יהיו מספר אחד ולא לפי שימושים. תקנה 5, העברת שטח עיקרי מעל הקרקע לתת הקרקע בהתקיים התנאים הבאים. השטח המבוקש להעברה לתת הקרקע מהווה עד 10% משטחי הבנייה המותרים במגרש מעל הקרקע ולאותה מטרה עיקרית. זאת אומרת שאם יש תב"ע שצריך לבנות במרתף, את אותו ייעוד שטח מגורי, אותו ייעוד שטח עיקרי ולא ניתן לשנות אותו ועד 10%. השטח המבוקש להעברה לתת הקרקע לאותה מטרה עיקרית. השטח המבוקש להעברה לתת הקרקע ישמש לאותו שימוש שאליו היה מיועד מעל הקרקע. התוכנית התירה בתת הקרקע את השימוש המבוקש להעברה. אמנם זה נשמע אותו דבר, אבל מכיוון שזה נלקח כי בכל תוכנית זה מצוין בצורה אחרת. סטייה מתוכנית להעברת שטחי שירות מעל הקרקע לתת הקרקע. סטייה בגובה הבניין שנקבע בתוכנית שלא יעלה על 2 מטר לצורך התקנת מתקנים טכניים. סטייה מתוכנית הנדרשת משיקולים הנדסיים בגובה מפלס הכניסה הקובעת שלא תעלה על 0.5 סנטימטר. זאת אומרת שכל מה שאתם מכירים להגביה, להנמיך יותר את ה-0.0, כבר לא קיים, גם לא בהקלה, וגם זה המקום היחידי שכתוב, יהיה כתוב בתקנות, שמתייחס למספר ב-0.0. כל העניין של ה-0.5 הזה, מדבר בהנחיות, בתוכניות בינוי, וכרגע זה יהיה מעוגן בתקנות.
סטייה מתוכנית בגובה קומה, ובלבד שאין בה סטייה מגובה הבניין, ובלבד שהגובה המרבי של הבניין נקבע בתוכנית. זאת אומרת שאם יש עכשיו גובה בניין של 20 מטר ו-20 קומות, אז נגיד תוכלו לעשות 21 קומות, אבל בלבד שאתם לא עוברים את ה-20 מטר. זה מה שזה אומר. החלק החשוב עכשיו זה על מי חל. התקנות סטייה מתוכנית, כל מה שהסברתי לכם קודם לכן, חלות רק על תוכניות שהופקדו לאחר 2023. וזה החלק ממש משמעותי שאתם צריכים להבין, להפנים, ולראות מה ההשלכות על דברים שיש לכם בשולחן, בתכנון, בביצוע. כדי להבין למה אני מתכוונת, זה אומר שגם כרמי גת הקיים, וגם כרמי גת צפון, לא יוכל להשתמש בגמישויות האלה, כי התוכניות שלהם הופקדו לפני 23. כרגע בשולחן שלנו אין לנו תוכניות כאלה שעדיין אפשר להשתמש בגמישות. ואיך זה יכול לבוא לידי ביטוי? זאת אומרת שאם יש לכם עכשיו בית שנמצא בביצוע, מבנה, לא יודעת מה, ובתוך כדי אתם חושבים על איזה תוכנית שינויים, שצריכה או אמורה לכלול הקלות. קחו בחשבון שאם זה יוגש אחרי 1/1/25, לא תוכלו להשתמש לא בהקלות, לא בגמישות, וכל דבר אחר יהיה צריך להיות מאושר על ידי תוכנית בסמכות או מקומית או מחוזית, תלוי מה התוכן שלה. זה משהו שחייבים להבין אותו, כדי להבין את ההשלכות שלהם. התקנות של סטייה מתוכנית זה בהליך של מסלול רישוי רגיל. מנהל התכנון מפתח כרגע רובריקה שאתם תוכלו לציין בטופס אחד את מה הסטייה מתוכנית שאתם מבקשים, וגם במהות הבקשה, כי זה יהיה חייב להופיע כמה הסטייה שאתם מבקשים, ומעבר לזה, זה הליך רגיל לחלוטין, קצר. אני מאמינה שאת החלק הזה של סטייה מתוכנית אנחנו נפגוש רק בעוד, רק בעוד שנה-שנתיים, אבל ההשלכות של זה הן מיידיות, וכל זה במידה ושר הפנים לא יעריך את הכניסה לתוקף של התקנות האלה בעוד כחצי שנה, אפילו פחות. עכשיו בכיף תשאלו שאלות, אני אפסיק לשתף שאני אוכל לראות להסתובב. אתם מוזמנים אם יש למישהו. אני אשמח לשאלה, אלינור. בבקשה. אז למעשה, מה שאת אומרת, שגם תוכניות שהופקדו אחרי שנת 2023, ההוראות של הגמישות עדיין לא רלוונטיות, מכיוון שעדיין אפשר לקבל הקלות עד שנת 2025. נכון, זה רק מ1/1/25 נכנס עניין הגמישויות, והם יחולו רק על מה שהופקד אחרי 23. אז השאלה שלי, למה חידדת לגבי כרמי גת וכרמי גת צפון, את כי כרמי גת הסוגיה צפון הם הופקדו לפני 23. אוקיי. זה אומר שעליהם לא יחול לא הקלות ולא גמישויות ב1/1/25. תודה, ברור. יש למישהו עוד שאלות? אלינור, רק שאלה להבהרה. זאת אומרת, ב1/1/25, גם טבעות מאוד ישנות, נניח טבעות משנות ה-80, לא תהיה שום אפשרות להגיש הקלות בטבעות האלה. אפשר להגיש הקלות של הרשימה הסגורה שהצגתי קודם, אבל לא משהו אחר. הגמישויות לא יחולו עליהם, אבל הקלות עבור נגישות וביטחון כן חלות עליהם. הרשימת הקלות סגורה חלות על כל התוכניות, לא משנה מתי, הרשימת גמישויות רק על מה שהופקד אחרי 2023. גם אני אשמח לשאול שאלה, אז בעצם כרמי גת צפון, ככל שאנחנו רוצים להסתמך על הקלות, אנחנו צריכים להגיש לפני 1/1/25. נכון. ואני מחדדת את השאלה, צריכים להגיש או לעמוד בתנאי סף? להגיש את הבקשות, לפרסם. זה ברגע שאת מגישה ואת מקבלת פרסום, וחוזרת אלינו, זה עמידה בתנאים.
אין לזה הגדרה מדויקת, זה נתון לפרשנות, אנחנו זורמים על להגיש את הבקשה במערכת רישוי זמין. אבל כרגע אמרת שאני גם צריכה להיות אחרי פרסום. אמרתי שכשאת אומרת לעמידה בתנאים, זה צריך את כל התהליך הזה. מכיוון שלא מצוין בתקנות, אלא כתוב הגשת הבקשה, אז מבחינתנו הגשת הבקשה היא מהרגע שהגש. לא דיון בוועדה לאישור או משהו כזה. הבנתי לו דיון בוועדה לאישור, אבל האם אני צריכה להיות אחרי פרסום לפני הראשון לראשון? לא, את צריכה להגיש את הבקשה. רק הגשה של הבקשה. נכון. ואם אני נדחית בתנאי הסף מסיבה כלשהי? אם את נדחית, את חוזרת מלכתחילה. זה התאריך מחדש. ברגע שאת נדחית, התאריך מחדש לכל דבר. זה בלי קשר לתקנות או משהו כזה. מתחילה את הספירה מההתחלה כאילו הגשת מחדש. הבנתי. יש למישהו עוד שאלות? אלינור, יש לי שאלה. כן. מה זה אומר מבחינת הרישוי זמין? שלא תהיה אפשרות להגיש בקשה במסלול של הקלות, יהיה רק מסלול מקוצר ורגיל? לא, יהיה מסלול של הקלות עבור הרשימת הקלות הסגורה. עדיין יש מספר הקלות שמותר לבקש אותן. ומבחינת לוחות זמנים, 90 יום, 60 ו-45, זה יישאר אותו אותו דבר, דבר? הלוחות זמנים לא השתנו למה שמבוקש בהקלה ולמה שלא מבוקש בהקלה. אז מה מקצר פה בעצם את התהליך? כאילו כל המטרה של אין התוכנית... יותר, שההקלות הן רשימה סגורה עבור ממ"ד ונגישות. זאת אומרת שאם אתה רוצה עכשיו הקלה בגובה, אתה לא צריך לבקש אותה, זה מקצר את לוח הזמנים. הרי רוב ההקלות שאתם מבקשים בבניינים חדשים, הם לא קשורים לביטחון ונגישות, אלא הם מתוקף התקנות או הוראות התוכנית. אז הן לא קיימות יותר, אז אתה אוטומטית עובר למסלול רישוי, כי אם אתה לא צריך להוסיף עכשיו ממ"ד לבית קיים, אז זה מקצר לך את כל התהליך. אוקיי. רציתי לשאול, שמעת לינור? רציתי לשאול כן, לגבי מקומות חנייה. אמרת שמותר, וגם לפי התיקון החדש, אפשר יהיה לצמצם מקומות חנייה. אפשר גם לא לצמצם. לצמצם, אני אדגיש זאת, יש תקנונים שמצוין התקן בתוך התקנון. זאת אומרת, לדוגמה, 1:1 לכל חנייה או 1:2. לא תמיד, לא תמיד זה תואם את התקן חנייה שחל באותו עיר, אם מתן, אם לא מתן, לא תמיד. אז מפה ניתן לבקש להתאים לתקן שחל באותו מקום. זאת ההקלה, לא לצמצם את מקומות החנייה. אני שואל, נגיד יש לי בתב"ע עד 3 קומות חניון, ואני רוצה להשתמש רק בשתיים. אני אוכל לעשות את זה? אם אתה עומד בשתי הקומות חניון בתקן שנדרש, ברור שכן. ולא לא על צריך זה הקלה? הקלה מדברת. זה לא לא על זה צריך. היא מדברת. אוקיי, בסדר. יש למישהו עוד שאלות? אני רגע רוצה לשאול לגבי השאלה שהייתה לפני השאלה על החניות. לגבי הפתיחת תיק, אמרת שאם אנחנו נדחים אז מתחילה ספירה מחדש. אבל אם אנחנו פותחים תיק וזה חוזר עם הערות להשלמת, נגיד, לא יודע מה, איזה טופס או מדידה או משהו כזה, זה לא דחייה, זה לא נכון? דחייה. נכון. הבנתי. זאת אומרת שאם עובר פרק הזמן שמוקצב להגיב אחרי שאנחנו קיבלנו הערות, אז נדחינו, ואז זה מתחיל נכון. מחדש, כי התיק אם נסגר. הבקשה נסגרת בתנאים המוקדמים מסיבה שאו לא עמדתם בה, שאנחנו דחינו, או שאתם לא השלמתם בזמן, אז היא כבר לא סופרים את הזמן מחדש שתגישו שוב. הבנתי. אוקיי. אלינור, כן? לגבי 4 טבעות שיש להם סעיף בתקנון שצריך בנייה בעמודה, שבעצם כולם מבקשים את זה בהקלה, יש לנו פתרון במקום? אין פתרון, זה כבר לא קיים, אבל טוב שאמרת על פתרון, יש משהו שאני כן רוצה להגיד. זה ממש חשוב, עכשיו הזכרת לי נושא חשוב. הוועדה פועלת להכין תוכניות נושאיות לפתרון של דברים.
התוכנית הנושאית הראשונה שאנחנו כרגע מקדמים, זה הקמת בריכה בשטח הכחול של העיר. מכיוון שהטבעות לא כותבות שמותר להקים בריכה, זה אומר ששוב, אחרי הראשון לראשון 25, לא יהיה ניתן להקים בריכה, אלא אם אותו תושב או יזם יעשה תב"ע בסמכות מקומית להקמת בריכה. אז אנחנו פועלים כרגע לעשות תוכנית נושאית, שתכלול את כל העיר, שממנה יהיה אפשר להקים בריכות שחייה, ויגבו היטל השבחה. אם יש לכם איזה שהם רעיונות או משהו שאתם חושבים שאתם בלי זה לא תסתדרו ואנחנו יכולים לשקול להכין תוכנית נושאית, אתם מוזמנים לשלוח לי במייל או להגיע לכאן בכיף. ככה עוד כמה דוגמאות כדי שתבינו על מה אנחנו מדברים. נגיד התקנות קובעות שגובה חומה יהיה 1.5 מטר, זאת אומרת שלא ניתן יהיה יותר לבקש הקלות, אז חשוב להבין שבביצוע מי שלא יעשה את זה לא יוכל לקבל תעודת גמר. התקנות החדשות האלה מאוד סוגרות ונועלות גם את הוועדה וגם אתכם. אני לא רוצה, אתם יודעים, להמליץ לכם להיכנס יותר מדי לעניינים, אבל חשוב שתבהירו את זה גם לקבלן שבונה, גם לתושב, שאם זה לא יהיה לפי התוכניות ביצוע וההיתר, אז הפתרון הוא תוכנית בסמכות מקומית או מחוזית, ולא משהו אחר. אז זה מאוד משמעותי להבנה, גם לדברים שנמצאים כרגע בשולחן. אז חשוב שאם יש משהו שאתם מתוך העבודה שלכם, היומיומית, חושבים שהוועדה רצוי שתעשה תוכנית נושאית, שתפתור את מה שהתקנות האלה לא מאפשרות, אז אני אשמח שבאמת תשתפו אותנו, תשלחו לנו. כרגע מה שעל הפרק זה תוכנית נושאית להקמת בריכות שחייה בכל קריית גת. זה משהו שאנחנו כבר מקדמים מעל חודשיים, בתקווה שנהיה מוכנים אם זה תקבל תוקף ב1.1.25, ואנשים יוכלו להקים איזה בריכות שחייה, לא משנה באיזה שלב הופקדה התוכנית, לפני 23 או אחרי 23, אין לה רלוונטיות. אז זה משהו שחשוב. תודה אליעזר שהזכרת לי את העניין. זה אומר שבעצם בעצם בתוכנית הזאת אי אפשר כאילו למחוק את הסעיף הזה. זה סעיף שקיים, נכון. בעצם עשו לו שינוי, זה לא מהמקור. יתרה מכך, התוכנית הזאת היא לפני 2023, אז לא חל עליה גם הגמישויות, לא יחול עליה הגמישויות, זה יהיה בעתיד, זה עדיין לא. למרות שזה לא הקלה בעצם ממשהו, מהטבע המקורי, זה הקלה מהשינוי. לא ניתן יותר לבקש הקלות, מלבד הרשימה הסגורה. גם התקנות של מינהל התכנון מציינים את זה רשימה סגורה, כדי שיהיה ברור שזה יהיה בנוסח הזה, איך שזה, ולא מעבר, לא דומה, לא אחר. זאת אומרת בעצם להגיש את הטבע הזה מחדש ולמחוק את הסעיף מהתקנון. אם זה משהו שאתה חושב שמונע מכם להגיש היתרי בנייה, אז כדאי שתפעלו. כמובן שגם אם יהיה איזשהו, אם תהיה החלטה של שר הפנים לעכב את זה, אני אשלח לכם במייל תפוצה שיש על זה עיכוב, אבל נכון לעכשיו, הרפרנטית שלנו במינהל התכנון אומרת שלא קיים כרגע התכנות לדחות את זה. כדי שתבינו, התקנות האלה קיימות כבר מה1.1.23. כל התוכניות האלה לא חלות עליהן הקלות, אז זה שהם כבר שנתיים בתוקף התקנות האלה. תודה. אוקיי. אלינור, אפשר לשאול, בקשר למרפסות אין שום התייחסות? זאת אומרת שנוכל לעשות רק מה שבבנייה במרווחים? רק מה שבבנייה במרווחים, לא ניתן לעשות, אין יותר. אבל אם התוכנית תהיה אחרי 2023, אז תוכלי לחרוג 7% מקו בניין, מכיוון ששימו לב שגם פה לא ציינו הגדרה. בתקנות סטייה ניכרת מצוין, זוסטרה, או פה נתנו 7% קו בניין, לכל מה שתתכננו, שניתן הכלילו את כל הדברים ופתרו המון בעיות לוועדות בעניין הזה, מהנחיות או כל דבר אחר שרוצים... אוקיי. כאילו זה סעיף שמתייחס לכל אלמנט בבניין. כל אלמנט. הקלה הוא 7% בקו הבניין. לא ציינו מה, מי או... אוקיי. זה לא הקלה. גם מחדד. זה סטייה מתוכנית. סבבה. תודה. גם צריכים לדבר ככה.
לגבי רשימת הקלות הסגורה, אפשר להסביר את הסעיף הראשון? אני לא מצליח להבין את הכוונה שלו. בנייה מעבר לקו חזית בהתאם לקו שלפיו בנויים רוב הבניינים באותו קטע רחוב בין שני צמתים. אוקיי, יש במתחמים ישנים, לפעמים רוצים להקים בניין חדש או כל דבר אחר, והבניינים האלה נבנו או שעשו תוכנית חדשה, או לא בנו את הבניינים לפי הקווי בניין הנכונים, כי המודד היה ידני וכל הדברים האלה. אז ניתן לבקש שגם הבניין החדש יעמוד באותו מרחב הקו הבניין הקדמי, ברגע שזה בין שני צמתים. זו הקלה שקיימת, היא לא חדשה, היא קיימת בפרק סטייה ניכרת, פשוט לא הורידו אותה, כי ההקלות חלות על כל הבניינים, על כל המבנים הישנים, על כל התוכניות הישנות, אז היה חשוב להשאיר את זה, כי זה פותר את כל העניינים של התחדשות עירונית, או כל מיני דברים כאלה. הבנתי, תודה. אלינור, אפשר לקבל את שתי הדפים, גם של ההקלות וגם של הרשימה הסגורה? המצגת הזאת הופיעה באתר של הוועדה. אוקיי. אני אדגיש עוד משהו, המצגת הזאת היא כרגע, בהתאם למה שמינהל התכנון הנחה אותנו, במידה ויש שינוי, אנחנו נוריד את המצגת, אנחנו נעדכן, אם זה שינוי קטן אז במייל, אם לא אז אולי ניצור עוד פעם זום שיסביר אם זה יהיה משהו מהותי, אז כרגע היא תהיה מפורסמת באתר ותוכלו להוריד אותה משם. תודה. יש למישהו עוד שאלה? טוב, נראה שלא. אז תודה רבה לכם, אני מקווה שזה עזר לכם לקבל תמונת מצב על מה שהולך לקרות בזמן הקרוב, ובהצלחה. אם יש שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לי במייל, או לחייג, אנחנו זמינים. תודה רבה. תודה. ביי, להתראות. תודה רבה.